הנבחרת הישראלית היא מורן סמואל, שלפני 5 שנים לא האמינה שתעלה אפילו על כיסא גלגלים. לינוף עם הסיפור יוצא הדופן של התקווה הפרלימפית לקאט לונדון 2012. בגיל 24 נחשבה מורן סמואל לכדורסלנית בולטת שעתידה עוד לפניה. לשעז הגיע הבוקר, אותו כנראה לא תשכח לעולם. בעצם ערב לפני עשיתי אימון כדורסל כרגיל, לא יכולתי לחלום בכלל שלמחרת בבוקר יקרה מה שקרה, אבל באמת אחרי שקמתי תוך איזה שעתיים משהו כזה, היה לי כאב בגב, כאב חד, רציני, שהבנתי שהוא לא הגיוני, והזמנתי אמבולנס כי גם היו לי קשיי נשימה, הבנתי שמשהו לא טוב קורה, ועד שהאמבולנס הגיע כבר הייתי משותקת מהחזה למטה. ואז מה? מה עושים? איך מתמודדים? הרבה פעמים שואלים אותי את זה, ומצפים לקבל את איזושהי תשובה טריוויאלית, את יודעת, שנכנסים איזשהו דיכאון, וזו טראומה מאוד גדולה. לפני זה לא הייתי בן אדם כזה, לא הייתי יכולה להיות כזו תוך כדי. דווקא האופטימיות שלי, שהיא משהו שכנראה טבעו אצלי בגנים, החזיקה אותי כל הזמן באיזושהי אווירה טובה כזו, גם במהלך השיקום. ואני חושבת שזה בגלל שלא התעסקתי בשאלה למה. ואני תמיד משווה את זה למטפסי הרים, שאם היו עוצרים כל 3 דקות לשאול למה לעזבן אני עושה את זה, סביר להניח שבחיים לא היו מגיעים לפסגה. אבל כשאתה מגיע לפסגה אתה מקבל את כל התשובות. אתה יודע בדיוק למה עשית את מה שעשית. והיום, 5 שנים אחרי, יש לי, אני חושבת, 90% מהתשובות למה זה קרה, ולא שאלתי את זה תוך כדי, הייתי עסוקה באיך. איך אני יוצאת מזה, איך אני מתמודדת עם זה בצורה הכי טובה, ואיך אני עושה את הכי טוב שאני יכולה בכל מה שאני שואפת לעשות. עוד כשהייתי בשיקום, הזמינו אותי למשחק של ליגת העל, אני חושבת שזה היה רמת השרון או משהו כזה, והגעתי עם הכיסא גלגלים, ואחרי 30 במגרש לא יכולתי להישאר שם יותר. ובאמת תקופה ארוכה מאוד לא חזרתי למגרשים, לא הלכתי לראות שחקניות שלי, שאימנתי 4-5 שנים ו-stayed out. ובסופו של דבר, ביום הולדת שלי, ממש ממש בתאריך היום הולדת שלי, החלטתי לתת מתנה לעצמי. אמרתי, מה שלא מנסים, בטח לא יודעים. ובאמת, מהמפגש הראשון, התאהבתי שוב, ומבחינתי זה היה הכל. היה שם פרקט, כדור וסל, וכל השאר היה היסטוריה. מורן חזרה לשחק כדורסל, הפעם כשחקנית בקבוצת הגברים של בית הלוחם, וכשחקנית מובילה בנבחרת ישראל, המתכוננת לאליפות אירופה שתיארך בחודש הבא בארץ. מיד ראינו שהיא ספורטאית, אין לא מובן המילה, כולל ספורטאית ששיחקה כדורסל. אז מיד רואים את הכלייה שלה ואת ההבנה של המשחק שלה, היא שחקנית מפתח. אחד החלומות הגדולים של מורן הוא להגיע לאולימפיאדת לונדון 2012. ואם זה לא יקרה דרך הכדורסל, זה יקרה כנראה דרך ענף חדירה. ניסו לשכנע אותי לא מעט זמן, עד שהסכמתי לבוא לאימון ניסיון, זה ממש היה צריך די לגרור אותי לזה. הגעתי לאימון ניסיון, והיה משהו במים שמשך אותי, משהו באתגר הגופני, בתחרות הזו נגד המים, נגד עצמך, זה משך אותי, ואמרתי, טוב, אני אמשיך, אני אנסה, ומאימון לאימון זה פשוט הלך והשתפר, וגם אני הלכתי והתחברתי יותר לעניין הזה. והיום אני כבר כאן, ממש צעד אחד לפני כרטיס אולימפי. בגלל שהיא הרבה זמן בספורט, יש לה את המשפט ספורט, גם יש לה את הסדר יום, היא יכולה להגיע מאוד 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 גבוה. עם הכרטיס לאולימפיאדה או בלעדיו, אין ספק שמורן יכולה ללמד לא מעט אנשים מה זה להיות ספורטאי אמיתי. הספורט כשלעצמו הוא לא שיקומי, אבל המפגש איתו שמחזיר את המסוגלות הזו שבגוף, דווקא מהמקום הזה, הרגשתי שאני מקבלת גוון אחר לשיקום שלי, והמגבלות היחידות בחיים זה המגבלות שאנחנו מציבים לעצמנו, לא שום דבר אחר. בהחלט סיפור מעורר השראה. לגמרי.